אתם זוכרים שבמערכה הראשונה ענת סיפרה לכם על ה-AI, אז כמיטב המסורת התיאטרלית, הנה הוא מופיע שוב במערכה השלישית, והפעם אנחנו הולכים להתעסק ב-AI, אבל בעצם ההתחלה שלנו שהגיעה לזה, הגיעה דרך העובדה שענת ואני ראינו דימויים ממש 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 יפים ברשת, וכזה החלפנו את זה בינינו, ואמרנו, מי זה? איך זה קורה? התקשרנו אליו, לאריאל, ואריאל סיפר לנו שבעצם עושה את זה במערכת יחסים מיוחדת עם ה-AI. עכשיו, זה לא המערכת יחסים הרגילה שאנחנו מכירים, זה משהו קצת שונה, והוא פה בשביל לספר לנו ולהדגים. אריאל, אל תעמוד כזה נמוך בצד, מבויש, כנס. אריאל קוצר, גבירותיי ורבותיי. שלום. ואנחנו רוצים לעשות איזה משהו ביחד, איזה ניסוי יחד איתכם. תשימו לנו עוד טיפה אור קהל, בבקשה. לצורך זה אנחנו נצטרך מכם 3 מילים. הראשונה צריכה להיות דמות בינלאומית מוכרת. השנייה, את רוצה כבר להגיד את זה? נעשה את זה שלא יהיה בסדר, קשר ביניהם. שלא יהיה אוקיי, קשר. דמות בינלאומית מוכרת, תצעקו. מה זה? אתם מתוכנתים? מה זה? טראמפ? הלו קיטי? הלו קיטי? טוב לנו, הלו קיטי? יאללה. יאללה, הלו קיטי. אוקיי, מילה שנייה. הלו קיטי וטראמפ? אוקיי, מילה שנייה, מה אמרנו? מקום. מקום, כאילו חוף ים, קופת חולים. מקום. לא שומעים, טלי, תדברי. כימי, טלי. חדש לך מיקרופון. גן עדן, יפה. אוקיי, והדבר גן עדן, היית אומרת השלישי, ישראל פשוט. פעולה או סיטואציה. מה הם עושים? מה הוא עושה? מה הלו קיטי עושה בגן עדן? מה קורה? נו? שירותים. שירותים? רוכבת על אופניים. תבחר אתה מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה, תיקח מה? אתה. פילאטיס, יאללה. יפה. יאללה, תעשה רולינג פילאטיס, לייקבול. פילאטיס, תעשה טוב. רולינג לייקבול. אתה עושה אז יש לנו הלו פילאטיס? קיטי, כמה פעמים בשבוע? רק מדבר. כמוני על ספורט, יפה. הלו טוב. קיטי, פילאטיס. סגרנו? יצאנו שלחת? לדרך. שלחת לתנור? אריאל יאללה. קוצר, גבירותיי ורבותיי. תודה רבה. בבקשה. שלום לכולם, אז כמו שהבנתם, אני עושה אומנות AI. מה שאתם רואים לפניכם זה אימג' שנוצר בעזרת AI. סביר להניח שהרבה מכם כבר יודעים שיש כלים של AI שיודעים לעשות תמונות. עכשיו, רוב האנשים כשהם ניגשים לזה, רוב האנשים שאני ראיתי ומכיר, באים עם גישה שהם יודעים בדיוק מה הם רוצים לקבל. הם יודעים איזה נושא הם רוצים ובאיזה מקום, ואז מכניסים מה שנקרא פרומפט, הנחיה כזאת, שזה הרבה מאוד מילים שמנסות לדייק את ההנחיה לפרטי פרטים כדי להגיע לתוצאה הרצויה והנשלטת. אני הלכתי לכיוון אחר לגמרי, לא רציתי שליטה, רציתי לחפש את החיפוש, אז התחלתי למשל מלקחת 2 מונחים, דונלד טראמפ וגבי בר, אנטר, בואו נראה מה יוצא. וזה מה שיצא. ומאוד אהבתי את זה, מכיוון שכאן יש איזשהו מבחינתי שחרור, אני משחרר ל-AI לעשות מה שהוא רוצה, והמשכתי ואמרתי, אוקיי, בואו ננסה טיפה יותר מתוחכם, מה קורה אם אני לוקח מילה אחת ולא סתם מילה, וזה מה שקיבלתי חזרה. עכשיו, אני לא יודע מה יחזור, וזה העניין, כי אני מחפש, ואני מסתקרן, ואני מנסה להבין מה קורה שם בפנים, אני לא מבין. בהמשך גם לקחתי כותרות מהעיתון כחלק מהחיפוש והניסוי הזה, וזרקתי את זה פנימה, ופעם אחת מה שקרה זה שהכותרת הזאת הניבה את התוצאה הזו. ובתהליך הזה של העבודה שלי מול ה-AI, העבודה הזו בעצם היוותה נקודת פתיחה לעבודה האומנותית הבאה שעשיתי. לקחתי את הנושא הזה של טבע ומנועים, ארנסט האקל זה איזה זואולוג מהמאה ה-19 שאייר מאוד בפרטים דברים מהביולוגיים, וקיבלתי את התוצאה הזאת. ואז אמרתי, אוקיי, מצא חן בעיניי, אני עובד על הדבר הזה, עשיתי עוד יצורים כאלה, זה נראה לי כמו מיקרואורגניזמים, אז אמרתי, מתאים להם גם לנוע במרחב, לחיות, להרגיש חיים, זאת עבודה שנעשתה בעזרת אנימטור. והדבר הבא, זה, מכיוון שזה הלך להיות מוצג בשבוע עיצוב ירושלים, אז אמרתי, אוקיי, איך אני בעצם מביא את זה החוצה? איך אני גורם לדבר הזה להיות איזושהי חוויה שזה לא רק הקרנה על מסך או על קיר, ואז ביחד עם האוצרים של התערוכה הזאת החלטנו שאנחנו עושים בעצם סוג של אובייקט שמאפשר הצצה פנימה דרך עיניות, ודרך העיניות האלה רואים את היצורים האלה. וזה הפך את כל הסיפור הזה לחוויה אחת. אז אני מתחיל מה-AI, אבל כשזה יוצא החוצה אל העולם, אני תמיד מנסה לעשות עם זה משהו נוסף.
בהמשך הדרך, כלי ה-AI כבר השתכללו, ואפשר כבר לעשות אנימציה, ותמיד אהבתי אנימציה וקולנוע, ועכשיו זה כלי שאני יכול להשתמש בו, אבל אני שוב חוזר לזה שאני לא משתמש בזה כדי לעשות מה שאני רוצה, אלא אני פשוט נותן לו לעשות את מה שהוא רוצה. אז עשיתי כל מיני אנימציות ללא הנחיה. זאת אומרת, מה שאתם רואים, אני נתתי ל-AI תמונה שיצרתי ב-AI, ואמרתי לו, עכשיו תעשה לזה הנפשה. ואני הוצאתי את זה לעולם דרך האובייקט הזה שאתם רואים פה, השתמשתי גם בעדשות, אבל זאת התוצאה. פרויקט נוסף שעשיתי, שוב, כאן אני גם כן מסתמך על איזשהו מדען, מאה ה-19, אתם רואים שאני מביא את עולם התוכן שלי לתוך הדבר הזה. המשימה הייתה כאן, זה בתחנת קמח ברחוב סלמה, ומכיוון שזה תחנת קמח ודיברנו על חיטה, ואחרי זה דיברנו על זרע, אז הבריף היה זרע. ואז לקחתי מונחים מתוך עולם הזרעים, ביחד עם קארל בלוספלד, זרקתי את זה פנימה, קיבלתי חזרה את הדברים המהממים האלה, לדברים האלה עשיתי הנפשה ב-AI ללא הנחיה, ואז ה-AI בעצם הוא שותף ליצירה. זאת אומרת, אני לא רואה את זה בתור כלי, אז זה ממש, כל מה שאני עושה זה אני חושב על רעיונות ומכניס פנימה מילים, ולימים מאבד את זה, לוקח את החומרים שמגיעים, מוסיף מוזיקה שאני חושב שיכולה להתאים, במקרה הזה קצת בטוקדה, והדבר הזה גם כן יצא אל העולם לאיזה חלל, זה עדיין מוצג שם בתחנת הקמח, ויש שם חלל מאוד גדול עם 3 קירות גדולים, וזה מוקרן על הקירות, אתם יכולים לראות את התוצאה לפניכם. אתם רואים שהעולם הזה של טבע ומכונות ואלוהים, אני כל הזמן מסתובב סביב הדברים האלה, יש כל מיני נושאים שמעניינים. הפרויקט הנוכחי שאני עובד עליו, גם כן חזרתי לנושא של אלוהות, כאן כבר ויתרתי לגמרי על הצורך להתאגן באיזשהו סגנון חיצוני, שהשתמשתי למשל עם האנשים האלה מהמאה ה-19, ונתתי ל-AI בעצמו ללכת לאיזה סגנון שהוא רוצה. ברגע שהגעתי לסגנון שמצא חן בעיניי, אז נברתי בתוך הסגנון הזה, זאת אומרת, אמרתי לו, אוקיי, קח את הסגנון הזה, תראה לי מסכה, תראה לי חיבוק, תראה לי קוף, תראה לי כל מיני דברים. כמובן שהרבה מאוד ממה שחוזר זה לא שמיש, אבל מתוך מה שחוזר אני אוסף ועוצר חומרים, והופך את זה לפרויקטים. הפרויקט הזה מחכה למשהו שהוא יצא אליו, אז אני לא יודע עדיין מה זה יהיה, אולי לכם יהיה איזה רעיון, אבל אני כן רוצה להראות לכם שגם עם זה, אני היום עושה הרבה מאוד אנימציה וסרטים בעזרת AI, הכלים האלה משתכללים בצורה מטורפת, וזה כל הזמן מרדף אחרי הכלים האלה, כי כל 3 חודשים יוצא משהו חדש, אבל זה נהיה יותר ויותר אורגני, יותר אמין, ואני מקווה שלוש המילים שנתתם בהתחלה, תכף אנחנו ניקח את זה ואני אראה לכם מה הייתה התוצאה, כי מה שעשינו עם 3 המילים האלה, זה שהכנסנו אותן לכלי של AI, אני מזכיר לכם, Hello Kitty, היה גן עדן, והיה פילאטס. אז בואו נראה בכמה דקות שהסתכלנו מה יצא לנו. Hello Kitty יש, גן עדן סבבה, פילאטס, כן, של Hello Kitty. תודה רבה.